חברים, אנחנו נתחיל, ברשותכם. אז ראשית, מי שלא מכיר, קוראים לי אלון שוורצר, אני ראש אגף המדיניות בתנועת אם תרצו. אז תודה רבה לכל המכובדים פה שהשקיעו מזמנם והגיעו לערב הזה. תודה כמובן למארגנים, לניר, לניב, לעדי, ליהודה ולכל הפעילים שלנו באם תרצו בתל אביב שמארגנים הרבה אירועים ציוניים, ושווה לעקוב, בהמשך הסמסטר הולכים להיות המון אירועים כאלה פה בתל אביב. כמו שאמרנו קודם, נתן לנו לזכור את הבחור והכל בסדר, לשים טלפונים על שקט או לחוות אותם. וכמובן, תודה רבה לכותבי הספר, כן, מדינה ושלטון הבג"ץ, לכבוד זה אנחנו פה, עורך דין יורם שבטל, דוקטור אלדד קונלשר ודוקטור שחר גולן, אז תודה רבה לכם, בזכותכם אנחנו פה בערב המכובד הזה. פחות מחודש לפני הבחירות אנו מבינים ששני נושאים אסטרטגיים עומדים מעבר לפינה והם שצריכים להכווין אותנו ביום הבוחר. הנושאים הם: אחד, תוכנית המאה של דונלד טראמפ; שתיים, האקטיביזם השיפוטי הפרוע, מה שנקרא הדיקטטורה של בג"ץ. לגבי תוכנית המאה של טראמפ, חברים, שלא יהיו לנו אי הבנות, זה הנושא בה"א הידיעה שלא נמצא כמעט על הפרק, אבל לא במקרה השיח בנושא שלו הולך ומתגבר, ובוודאי שהוא יהיה הנושא המרכזי ביום שאחרי הבחירות. מושגים כמו חלוקת ירושלים, פינוי והתנתקות מיהודה ושומרון הולכים לשוב לחיינו ביתר שאת. מי שלא מאמין וחושב שאני ממציא, שיכתוב בגוגל תוכנית המאה ועסקת המאה של דונלד טראמפ ויראה שעל זה הולכים לדבר. השעננים שפה יגידו, אין סיכוי שדונלד טראמפ יחלק את ירושלים או יגרש יהודים. יש גם את הנוצרים האבנגלים שיושבים לו על הברית, לא ייתנו לו. חברים, מה יקרה אם בישראל תוקם ממשלה שהיא בעד התנתקות? הרי אף אחד לא ישמור על ירושלים מאוחדת אם הממשלה הנבחרת בישראל לא תרצה בכך. שנית, בוא לא נשכח שעוד רגע יש בחירות ב-2020 בארצות הברית, ואף אחד לא מבטיח לנו את ניצחונו של טראמפ. מה יקרה אם המועמד שיגבור עליו יתמוך בפינוי יישובים וחלוקת ירושלים? חברים, זה מה שצופה לנו העתיד, ועל כך החברה הישראלית צריכה להיערך. כולל בחירה מושכלת בקלפי למפלגות שיצהירו מראש לא לחלק את ירושלים ולא לפנות עשרות אלפי יהודים מבתיהם, בשום אופן. הנושא השני המרכזי הוא כמובן האקטיביזם השיפוטי. היום אין כמעט נושא שעומד על הפרק בתקופת הבחירות ואין בו לבג"ץ דריסת רגל והשפעה הרסנית על חיינו. סקירה קצרה רק של חלק מהנושאים. כמובן בספר אתם יכולים למצוא סקירה הרבה יותר נרחבת. אחד, חוק יסוד הלאום. החוק הוא לא הסיפור. עצם הדיון על פסילה מהותית של חוק יסוד שקבע הכנסת הוא הסיפור. בג"ץ לא צריך אפילו לפסול את החוק. ברגע שהוא החליט שהוא דן בנושא, הוא פשוט מנסה להרגיל את הרשות המחוקקת שהעם ונבחריו לא מכריעים, מקסימום ממליצים. שתיים, הוצאת המסתננים מישראל. דוגמה מובהקת לפרשנות מעוותת ושימוש חסר תקדים של בג"ץ בחוק כבוד האדם ויסודו, חוק יסוד, היא סדרת הפסיקות שלו בנושא שתומכות בחדירת המסתננים מאפריקה לישראל ואף להשאיר אותם לצמיתות. בג"ץ תוקע פעם אחר פעם מקלות בניסיונות הממשלה לבלום את הבעיה וחותר בכך תחת עצם קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. שלוש, הלוחמה המשפטית נגד ישראל במימון ממשלות זרות. לוחמה משפטית היא אסטרטגיה של שלילת הלגיטימיות של מדינת ישראל תוך הישענות על טיעונים משפטיים. הלוחמה המשפטית מבפנים מתקיימת באמצעות הגשת מאות עתירות לבתי המשפט בתוך מדינת ישראל. את העתירות מגישים לרוב ארגונים ישראלים במימון ממשלות זרות המגיע ברובו ממשלות אירופה כולל האיחוד האירופאי. או מברכים את השר. אם נבחן את כלל העתירות המוגשות לבג"ץ, נבין כי אין חלקה אחת, חברים, אין חלקה אחת בארץ ישראל שאינה נתונה תחת מתקפה משפטית. ישראל מואשמת במדיניות מפלה בסוגיית הבדואים בנגב, במדיניות מפלה בסוגיית התיישבות הישראלית, לא רק ביהודה ושומרון, גם בבקעת הירדן וגם ברמת הגולן.
מגישים עתירות פה, מבול של עתירות, בסוגיה, כן, אמרנו, של המסתננים מאפריקה, בהפרת החוק הבינלאומי במלחמתה בטרור של ישראל. אתם שמעתם על העתירות נגד נוהל פתיחה באש ברצועת עזה? זה הכל חלק מהלוחמה המשפטית. כל זאת במקביל לפעילות בינלאומית של אותם ארגונים בדיוק, לערער את מעמדה הבינלאומי של ישראל במוסדות הבינלאומיים. מבול העתירות משפיע על חופש הפעולה של צה"ל ומעט את תגובת המדינה לאירועי טרור. הוא מייצר אורך נשימה, מטריה ציבורית ותעמולתית לארגוני הטרור, למבצעי הטרור ולמשפחותיהם. נוסף על כך, הארגונים הממומנים על ידישויות מדיניות זרות מתישים את כוחו של הבג"ץ, מונעים ממנו לטפל בסוגיות חיוניות לחברה הישראלית. התקפת בית המשפט בתביעות סרק, שכן רוב התביעות האלה נדחות, חברים, מביאה לבזבוז רב של כספי ציבור, ואילו עמותות עותרות אינן נדרשות ברוב המקרים לשלם על כך. משילות. מספר פסטי דין שניתנו בתקופה האחרונה עסקו באופן ישיר במשילות עצמה של נבחרי הציבור ומי בסופו של דבר קובע. פסק דין של השר אקוניס, פסק דין של שר האוצר, כן, מחיר החלב, מחיר הטבק ועוד. המשותף לכל המקרים האלה הם הקביעה של השופטים כי למרות שהשרים היו רשאים על פי החוק לבצע את מה שעשו, הנימוק שלהם היה לא לגיטימי על פי השופטים. פסקי הדין הללו מחזקים את המציאות ההזויה שמתקיימת לאחר ההפיכה השיפוטית, ובה היועץ המשפטי ומחלקת הבג"צים מחזיקה בשילוב סמכויות בלתי נתפס. יש להם גם מונופול על הייצוג של המדינה, והם גם רשאים לטעון בבית המשפט נגד המדיניות של הממשלה ששלחה אותם. הם גם יכולים להטיל וטו על ייצוג חלופי לממשלה מהשוק הפרטי. למעשה הממשלה שמייצגת אותנו, את הציבור, היא הגורם היחיד במדינת ישראל שלא יכול ליהנות מייצוג ראוי, ועל כך שיגנו למדתו בהכרעות המשפטיות. חברים, נושאי ליבה האלה, תוכנית המאה של דונלד טראמפ והאקטיביזם השיפוטי, הם אלה שיעלו לאחר הבחירות על הגריל, ולכן מחובותינו להזכיר אותם היום ועד הבחירות. תודה רבה לכולם, מאחל לכם ערב נעים. אני מזמין לבמה את שר הכלכלה והתעשייה אלי כהן, ואת מנחת הערב בתל קולמן. בבקשה, אלי כהן.